הכותרת לוחמי השפה העברית. כן, לוחמי השפה העברית. אלה שיושבים על השפה ומנהלים מלחמות. עם החברים שלהם בעיקר. שמאלנים טובי נפש. המתכסחים על כל פסיק בכל סטטוס. מאנפרנדים על ימין ועל שמאל. רוצחים חברויות. רוצחי יחסים. גדודים של לוחמי פייסבוק. אני לא לוחמת השפה העברית. נכון, אני יושבת על השפה והיא נוחה לי. אבל שלי גרמנית.